נתנו בחדשות השבוע. בסופו של חודש יוני מסמן את תחילתה של עונת הנשפים, מסיבות הסיום של תלמידי התיכון, שיש חתונות שמחווירות לידן. כמה עלתה לך החליפה? אזור ה-1,700. 1,300 שקל מזרה. ומה השקעת עוד? מה השקעתי עוד? באתי ברכב לקסוס ב500,000 שקל. אני לא אחת שמגזימה. אני הכי פשוט, הכי זה. הפשוט הזה זה 6,800 שקל. אנחנו נשים לך את המסכת זהב, היא מעניקה זוהר, ואת תראי מאוד מאוד קורנת לנשף. יש לך אדום, והצלמים, ומגנטים, ותצילום. יש לנו די-ג'י אורח שהוא מאוד מוכר. אנחנו בתוכנית, אנחנו צוחקים, אנחנו מותחים ביקורת על החזקים, על מי שמגיע להם. סיימנו, אף מילה על הילדים שראינו, רק באמת שיהיה להם כיף בחופשה ובהצלחה בצבא ובכלל בחיים. אנחנו רוצים לדבר על התופעה של נשפי הסיום האלה, הפעם או פרום בעברית. כי הרי... איזה כתבות מראים לנו בחדשות בדרך כלל על ילדים? כאלה שמראות אותם הולכים מכות רצח בבריכה, או מתעללים אחד בשני, או שותים אלכוהול בכמויות. מדווחים לנו בחדשות על מאות אלפי ילדים בישראל שהולכים לישון רעבים. והנה, באה הפיה הטובה והפכה את המקרר הריק ללילה אחד ללימוזינה. ואני יודע, אני יודע, כבר דיברנו על זה פה פעם. יש ישראלים שאומרים לעצמם, מה שייך אלינו לימוזינות ושמלות ב-7,000 שקל ופעם? יש ישראלים שאומרים, מה זאת ההעתקה הלבנטינית הזאת של הוליווד, של הסרטים, של הסדרות מאמריקה? לא אני. לא אני. כמו שההנהגה שלנו נראית כרגע עם הפשיזם, והמיליטריזם, וההדוניזם, והפונדמנטליזם, והאופורטוניזם, והנפוטיזם, אימפרסיוניזם, והשובליזם, והוולגריזם, והפטישיזם, והמזוכיזם. כמו שההנהגה שלנו נראית כרגע, זה לא פתרון כל כך רע, אסקפיזם. להפך, אם האשליה הזאת... אם האשליה הזאת עובדת לילדים בערב שבו הם מסיימים את הלימודים בבית הספר, למה שלא ישתמשו בטריק הזה גם בהמשך החיים? איך עוד ישראלים שחיים במזרח התיכון האלים והמזיע יכולים לעבוד על עצמם שהם בכלל באמצע סצנה הוליוודית?